ואמש נערך בכנסת כנס יסוד לשדולה מסקרנת במיוחד, וזו השדולה לצבא מקצועי בישראל. ולא שצה"ל איננו מקצועי חס וחלילה, אלא כאן מדובר בפתרון שונה לבעיית השוויון בנטל. צבא שהשירות בו יהיה התנדבותי ועל בסיס מקצועי, במקום גיוס חובה שהוא יקר, חלקי ובעייתי. שלום לך בועז ארד. שלום רב, ערב טוב. ערב טוב. ובכן, באמת, אנשים, קודם כל השדולה מעניינת מבחינת צירוף האנשים שחברים בה, נכון? בראשה עומד היושב ראש שלה הוא משה פייגלין. נכון, השדולה הזאת בעצם מצרפת קצוות מימין, משמאל, גם חילונים, גם חרדים. תן לנו כמה שמות מהאנשים האלה, שהם המייסדים, נקרא דור המייסדים. למעשה, שדולה מוקמת על ידי חברי כנסת, ובין חברי הכנסת שהקימו נמצא משה פייגלין, ישראל אייכלר, חבר הכנסת לשעבר מוסי רז, חברי כנסת נוספים מתעניינים, הגיע אלינו למפגש הזה גם חבר הכנסת דוד צור, שהוא בעל ניסיון צבאי ישיר, במקרה בפיקוד על יחידה מקצועית, התנדבותית. אז אתה אומר, התנועה, מרץ, הליכוד... התנועה, אני לא יכול לומר שהם בתוך העניין, הם פשוט נחשפים. לא, לא, אני מדבר אנשים שמייצגים את החרדים, את הימין הקיצוני באמת, את השמאל, את המרכז, וקיצור באמת... נכון, כי הנושא של צבא מקצועי, הוא נושא חוצה מפלגות, חוצה עמדות פוליטיות, הוא פשוט נושא של מציאות והיגיון ישר. אוקיי, ספר לנו מדוע... ממספר סיבות... אוקיי, תן לנו באמת מדוע צבא מקצועי. תראו, אנחנו נמצאים היום בבעיה עם נושא הצבא, והבעיה הזאת משסעת והיא נמצאת במרכז הוויכוח הציבורי. היא בעצם, הבעיה אחת היא בעיה שהצבא הולך ומתנפח וממלא תפקידים שהם מעולם לא היו תפקידים צבאיים. אנחנו הגענו עלו עד האבסורד, ואני לא רוצה חלילה לפגוע בבחור הצעיר שממלא את התפקיד, אבל הגענו לאבסורד שיש לנו כבר תקן לקוסם צבאי, שלא לדבר על אמרת דת, גיור, טיפולים שונים ומשונים, מאות חיילות, אלף ואחד נושאים שהצבא לוקח על עצמו עוד ועוד משימות, כי פשוט אין מה לעשות עם כל כמות האנשים שצריכים לקלוט, וצהל הפך להיות מין יחידת הדרכה עצומה שאתה קולט אנשים, מכשיר אותם, בחלק גדול מהתקופה משתמש בהם מעט מאוד זמן ושולח אותם החוצה. אבל מצד שני, אתה יודע שהטיעון, או אחד הטיעונים העיקריים של המייסדים, בן גוריון אולי מתחילתו וזה ממשיך עד היום, היא שהצבא בעצם הוא אולי המנוף הממלכתי, הראשי, העיקרי, אולי כמעט היחידי בשנים האחרונות לאינטגרציה, לא קור היתוך של ממש, כמובן זה כבר צריך, אבל לאינטגרציה חברתית, ותראה את הצבא היום, השכבות בו אולי הם אחרות, או הסקטורים קצת אחרים שהיו, כן? אבל התפקיד הזה נשאר תפקיד מאוד חשוב. אז החלק הזה הוא חלק ש... כבר מזמן איננו תפקידו של הצבא. אני רגע אתייחס לבן גוריון. כן. בן גוריון שחתם על הפקודה להקמת צה"ל, כתב בסעיף 2, גיוס חובה יתקיים בשעת חירום. זה מה שרשום בפקודת ההקמה של הצבא, ושכחנו את זה, אנחנו עדיין ככה בנושא של שעת חירום. והסיבה ש... אגב, יכול להיות שאנחנו עדיין בשעת חירום. אם אתה מסתכל סביב, אתה תראה שאנחנו עדיין בשעת חירום. אולי בשעת חירום לאזרחים, לא כל כך לחיילים, כי מלחמות העתיד כבר לא יהיו כמו מלחמות העבר. נגמרו כנראה המלחמות שבו מסתערים דיוויזיות של טנקים וממלאות את סיני. לא טנקים, אבל יש לך חיזבאללה, חיזבאללה בגבול אחד. אנחנו נמצאים במקום שבו צריך יחידות מקצועיות, מיומנות, טכנולוגיות. אנחנו נמצאים במלחמת טילים עם מי שלא שם לב למלחמות האחרונות, שבהם העורף נמצא בסיכון, שכל ההיערכות היא בכלל שונה. הצבא צריך להתאים את עצמו, ואם אתה מכניס מסות של אנשים לצבא, זה לא הדרך להתאים את הצבא. לא, אבל זה עדיין דרך למלא את הפונקציה החברתית הזאת. כן, וזה לא דרך למלא את הפונקציה החברתית. אבל הפונקציה החברתית הזאת היא פונקציה מאוד מאוד חשובה. עלינו לזכור שהצבא קודם כל ממלא פונקציה אנטי חברתית. הוא יוצר שסע בין חרדים לחילונים. הוא יוצר שסע בין נשים לגברים בצורת המבנה של אורך השירות הצבאי ורמת השחרור. הוא יוצר שסע בין ערבים ליהודים ואפליה במקומות העבודה לאחר מכן. היום הצבא מוסיף שסעים ולא פותר אותם. מה גם שמי שיבקר בצבא יגלה שהיחידות הן מאוד הומוגניות. אם תבקר בגולני, תראה את אותם אנשים שמכירים אחד את השני מהשכונה, או מההתנחלות, או ממקום אחר. אנחנו מגלים שביחידות מסוימות מתקבצים
אנשים מסוימים שיכולים להכיר אחד את השני גם ממקומות אחרים. הצבא לא באמת יוצר אינטגרציה, וצריך להבין, אחד מתוך חמישה גברים לא מסיים את 36 חודשים של השירות, חלק גדול לא מתגייס. יש לזה גם קורבנות כבדים מאוד שהם כבר בלתי מידתיים. צריך לזכור, ותרשה לי לכבוד יום העצמת האישה לצטט אישה שמאוד השפיעה עליי, זאת איין רנד, היא אמרה שאחת האפרות הקשות ביותר שמדינה יכולה להפר את זכויות הפרט, זה הנושא של גיוס החובה לצבא. כיוון שפה זו פגיעה קשה מאוד בזכות לחיים. אם אתה מזכיר את השם הזה, את השם של איין רנד, אתה מזכיר שם של אישה, שהייתה, אתה יודע, בעד ביטול כל מנגנוני הרווחה והסעד והחמלה והחסד והפילנתרופיה. לא, היא הייתה בעד ביטול הכפייה למימון המנגנונים האלה, לא ביטול המנגנונים האלה, צריך לשים את הגבולות במקום הנכון. כן, אוקיי. בכל אופן, הצבא הוא לא מנגן, הוא לא גוף של עבודות יזומות, וצריך להבין את זה. הצבא נועד לספק ביטחון. הוא לא נועד לעשות משהו אחר, כיוון שכסף שהולך לצבא, הוא לא יחזור אלינו בשום צורה שהיא. זאת אומרת, זה כמו ביטוח, אתה משלם הרבה מאוד כסף לתחזק את הביטוח למקרה של אסון, תקלה, מלחמה, על מנת למנוע קטסטרופה. ואם אנחנו נהפוך את הצבא לשירות תעסוקה עצום, כמו שמדברים על בכל מיני הצעות חוק הזויות שמסתובבות היום בכנסת, אנחנו נגלה שאנחנו גם נשלם מאוד ביוקר, גם נקבל פחות ביטחון, וגם נקרא את המרקם החברתי ונפגע ברמה אישית, מוסרית, בתושבי ואזרחי ישראל. בכל מקום, תהיה אשר תהיה הדעה על הנושא הזה, אני חושב שפותחים כאן דיון ציבורי חשוב מאוד שצריך להמשיך, והשדולה הזאת ודאי תתרום לו תרומה מחר. תודה לך על הדברים האלה. תודה רבה.